יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. כשהיא מחייכת גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה לעצמי? מה אני אגיד לעצמי? מה? תגידי משהו לעצמך. עכשיו 1990, תגידי משהו לעצמך תשמעי בשנת 2000. בואי נגיד עכשיו, בשנת 2000, עכשיו את רואה את הוידאו הזה, את שומעת את עצמך, את תהיה בת 24 ועכשיו בת 14. אז דברי, זאת הכספת שלך עכשיו, אתה יודע? כן? זאת רק את הכספת שלך, זאת תהיה שלך פרטית. תדברי לעצמך בשנת 2000. אני אגיד, אין לי מה להגיד. מה את חושבת תהיה בשנת 2000? מה אני? את תהיה בת 24, מה יהיה בערך? אני יודעת איך לא יהיה נשואה. נשואה? כמה ילדים יהיה לך? אחד. שניים אולי? מתי נתחתן? איפה תגורי? פה. את רוצה לגור באמריקה? כן. אני רוצה לבוא לגור פה. למה? כי אני אוהבת פה. נעמד לך פה? תגידי לי, איך היה עד עכשיו בטיול שלך פה? בסדר. כן? רוצה לבוא לגור עם תמר? כן. יש לכם חדר ששניכם לבד? פתוחה? בוא תסתכלי זאת חיים. חיים, בוא. חיים, שמעת מה שהיא אומרת? היא אומרת שהיא רוצה לבוא לגור באמריקה, לגור עם תמר באותו חדר. אבל היא לא יכולה לבוא לגור. ותעשה. תעשה את זה בטלוויזיה, לא? נו, אז... תגידי, את מתגעגעת לישראל או לאחותך או לאמא שלך? למי אתה מתגעגעת? כולם. אז איך את רוצה לבוא לגור פה? אבל אבא שלך לא רוצה לבוא לפה. אבא שלי? כן. לא שאלתי. אבל אז רוצה לבוא איתו, ואם הוא לא רוצה לבוא? היו לי בעיות. אז תבואי לבד? אני אבוא איתם. אבל הם לא רוצים. אבל אני אבוא לפה עם אמא. עם אמא שלך? ואת אבא שלך, את יכולה לחיות בלי אבא שלך? אני לא יכולה לחיות בלי אבא. מה תעשי? אני אכריח אותו לבוא לפה. זהו, אמרת לו את זה כבר, הוא יודע מזה שאתה רוצה להכריח אותו? לא. לא, הוא לא יודע? אולי שיחי לו מכתב. לא צריך. תגידי לו. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה
שנים, חלפו הרבה שנים, נוף הבתים כבר מתפורר, וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים, בגן העדן של ילדות, אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח, בגן העדן של ילדות, אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים, אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום, אני הולך ואת איתי, והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של נחכה קצת לסבתא. אבל אני צריכה לבדוק אם זה לא עובדת, את לא מבינה?
היי, רוצה להגיד משהו למיטלי? מה תגידו לה? הלאה? I love you. וגם מי? You. תגידו לה, אל תלכם מיטלי, איך את עושה לנו דבר כזה? אף לכם מתארחת שאין דבר. אורן רוצה להגיד למיטלי משהו? תגיד לה, אל תלכי. מאיה? שלחי למיטלי נשיקה? כפרה. לידן? זה האוטו של מיטל. אמר קוראים משהו? מיטל? אהלן. אנחנו עומדים לנסוע לחיים. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה
ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, כן, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הסוף, וזה הרגע הנה בשעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע. אמא, כמה זמן לא ראית את מיטל? כמה שנים? 6 שנים. כן, 6 שנים. 6 שנים. ראיתי לך. אז רוצה לראות אותך ראשונה. כל התיאוריה. יופי. כשעצוב ולא הולך, כשמפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש, אני באה אליכם, אני באה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה, ילדה
הוא בדוק עם הכל שלם. משפחת לוי! מה זה? מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. מתנות קטנות, קיבלנו בחרת ואותנו קידשת, ברוך אתה. מה יש לכם לאחל לדודה מיטל? אני רגע חושבת. את רוצה שזה מה שעשיתי לחמוד? לא, אתם יודעות בת כמה דודה מיטל? את 70? לא. 60? לא. כמה? בת 40. בת 40. כן. ומה יש לכם להגיד לה? מה אתם רוצות לאחל לה? אני רוצה לאחל לה. אני רוצה לאחל לה עוגה. עוגה טעימה? את רוצה לאחל לה עוגה טעימה? כן. עוגה עם סוכריות. עם סוכריות? ושחר, מה את רוצה לאחל לה? רגע. שיהיה לך כיף ביום הולדת שלך. שיהיה לך כיף ביום הולדת שלך? ויהיה לך מלא עוגות. מלא עוגות, וואי, איזה כיף, איזה איחולים. אז עכשיו תעשו ככה, נשיקה גדולה גדולה לדודה. מיטל, גיסתי היקרה, מזל טוב, עד 100 כ-20, אוהבים אותך מאוד מאוד ומתגעגעים המון המון. מה נאחל לך ביום הולדת 25 פלוס 15? שתמשיכי לככב ולשלוח לנו תמונות וסרטונים יפים וגעגועים לילדים הקטנים, המתוקים האלה. ושיאללה, תעשו גם מה שצריך בשביל לארוז ולהגיע אלינו במקום לשלוח סרטונים. וזהו, איתי צ'וק מוסר גם אהבה גדולה, הוא קצת חולה אז הוא ביקש שאני אדבר, בדרך כלל הוא מדבר. אז איתי תן לנו נשיקה. אוהבים מאוד ומתגעגעים, ויאללה, מזל טוב. מיטל, אחותי הגדולה והאהובה, מזל טוב ליום הולדתך. גיל 40 זה גיל מיוחד, אפשר להסתכל אחורה ולהיזכר בכל הדברים שעברת ועשית, ולהסתכל קדימה למה עוד מצפה לך ומחכה לך. אני מאחלת לך המון המון אושר, אהבה, בריאות, שמחה, נחת מהילדים, מהבעל. אני מקווה שבקרוב תחזרו ונעשה איזשהו איחוד, נהיה כולם ביחד, מתגעגעת ואוהבת המון. משיקות. באמת טלו שיקרה, מזל טוב ליום הולדתך, מאחלת לך שפע, בריאות, אושר, נחת מהילדים, נחת מהבעל, שתבדילי בין טוב לרע, שתלמדי לחיות ולא לישון הרבה צהריים, כי זה בזבוז זמן, החיים קצרים. זהו, שיהיה לך הכל מהכל ורק טוב. אוהבת אותך מלא, אני פה לצדך, ושנהיה רק בשמחות. אמן, נשיקות. מיטלס, דודה מיטל, מזל טוב, יום הולדת שמח, 40 גיל יפה, לפעמים קצת מלחיץ, אבל יש לו גם הרבה דברים טובים. רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, שכל משאלות ליבך יתגשמו,
תדעי ליהנות מהחיים, לקחת דברים בקלות ולעשות את הדברים שאת אוהבת כל הזמן. שמחים שאת לידינו ואוהבים אותך. נשיקות, יום הולדת שמח. היי, מזל טוב לאשתי היקרה מיטל. רציתי לאחל לך בהזדמנות זאתי הרבה נחת, אושר, שהכל ילך חלק, נחת מהילדים, במיוחד מהבעל, הרבה שנים של אושר ורק טוב. ביי, אוהב אותך, ביי. מיטלוש אהובה, רק אתמול נולדת, אופס, בת 40. יום הולדת שמח, אני מאחלת לך שמחה, אהבה ונחת מהילדים, מהבעל וכל הסובבים. יש לי איזו תקווה בלב שבשנים הקרובות תעשו קאמבק, תחזרו לארץ ותהיו איתנו ביחד, עם כולם ביחד. הילדים צריכים סבים וסבתות. שולחת לך המון אהבה, חיבוקים ונשיקות ממרחקים. אמא. יקרה, המון מזל טוב. מאחלים לך המון שנים של בריאות, אושר, אהבה, נחת מהילדים. גיל 40, גיל מיוחד. מקווים ששנה הבאה בעזרת השם תהיי פה עם הנוף הזה והרוגע הזה, ושתהיה לך שנה מוצלחת מלאה באהבה. אוהבים אותך. אוהבים אותך ושולחים לך. מחכים כבר לראות אותך בבית, לידינו, עם כולנו, ביחד. נשיקות. ביי. היי מיטל, מזל טוב, הפי ברת'דיי. ולפני שאני אמשיך את הברכות, אני רק אגיד לך שהיום יום שישי, יומיים לפני שיש לך יום הולדת שאת עוד לא יודעת, אבל עכשיו את יודעת, וראיתי את כל הסרט לפניי, מה שאבא שלך עשה. ואני נזכר שהגעתי לאמריקה ב-1980, זה היה לפני 37 שנים, ומשפחת כהן התחילה להתנחל בארצות הברית. 14 שנה אחרי זה, אני חושב, הגעת לאמריקה וראינו סרט שלה. את בטח ראית אותו, כשתראי את הברכה שלי, את כבר ראית את הסרט. כנראה שאת נביאה וידעת שיום אחד תחי באמריקה. אבל תשמעי, התחילה הספירה לאחור לחזרת המשפחה המורחבת שקיימת כרגע בארצות הברית. אני יודע שבשבילך זה משהו טוב, אבל זה בשביל אמיר יותר. אמיר, תקשיב. תוך כמה שנים כולכם תצטרכו להיות פה. כי פה נוכל לחגוג, פה נוכל לשמוח. רק לראות את הסרט, מה שראיתי עכשיו, זה מראה כמה אתם מפסידים, וכמה אתם חסרים לנו, וכמה שזה המקום שלנו להיות פה. אז אני מאחל, קודם כל לך, הרבה אושר, הצלחה, ובסבלנות לאט לאט תגרמי לאמיר לבוא לכאן. זה המקום שלנו, ושנוכל לחגוג את כל ימי ההולדת כאן. אמן, אמן, אמן. וחג שמח, בשבילך זה חג. אוהב אותך. מיטלוש, מזל טוב, עד 100 כמו 20. הגיל הזה, גיל 40, אני רוצה להגיד לך, יש לי ניסיון. הגיל הזה הוא גיל מיוחד במינו. את יכולה להסתכל אחורה, בסיפוק על כל מה שעשית עד היום. ועשית הרבה. הספקת יפה, יש לך הספק? 10. ואת יכולה גם להסתכל קדימה. ולשנות, ולתקן, ולהשלים כל מה שלא עשית עד עכשיו. ומה שאני יכול לאחל לך זה רק תהני מהדרך, ותעשי רק מה שאת אוהבת, כמו מילות השיר. אוהב אותך ילדתי הגדולה, תרתי משמע, גדולה מהחיים.